בוקר טוב לחבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד. בוקר אור ובוקר טוב למאזינינו בדרכים. מה שלומך? איך אתה? טוב, תודה. מה קורה בשטח החרדי? בסדר, אנחנו נעדכן אותך כבר. אנחנו ככה מתקדמים עם השלום, ועוד תכף נותנים לנו גם לפתור את הסכסוך עם הפלסטינים. רגע, תגיד, דבר ראשון, פריימריז, תן לנו קצת צבע, תיאורים מהשטח. איך זה חייב שמתמודד בפריימריז עכשיו? וואו, עבודה קשה מאוד. בסך הכל יש כ-120 אלף מתפקדים בעלי זכות בחירה בליכוד, ואנחנו חברי הכנסת, 30 חברי כנסת, צריכים להביא לפחות 22-25 אלף קולות כדי להיכנס לכנסת הבאה. זה עוד מאבק מאוד מאוד קשה. צריך לזכור שמתוך 30 ח"כים מכהנים היום בליכוד, כ-10 יוצאים החוצה, וכל אחד נאבק על מקומו. וואו, עכשיו, אתה יכול להגיד לי סתם במפגש, כי אתה גם, אתה יודע, יודע מה זה לעשות חוג בית מול בוחרים כלליים, לאו דווקא מתבגדי הליכוד. יש הבדל בין המפגש בין חבר כנסת או מתמודד לכנסת עם אזרחים בכלל, לבין המפגש שלו עם מתבגדי הליכוד? נושאים אחרים עולים? לא ממש בליכוד, אני אסביר לך למה. כי יש באמת מתפקדים מכל הגוונים, מכל השכבות הסוציו-אקונומיות, מכל המקומות הגיאוגרפיים בארץ. ככה שזה באמת עמך ישראל. אז אין הרבה שוני בין מפגש עם מתפקדי ליכוד למפגש עם אזרחים ישראלים. חרדים? יצא לך לפגוש מתפקדים חרדים? חרדים ודאי. בהשקת המטה שלי בתחילת השבוע, מי שקבע את המזוזה היה לא אחר מאשר חברי היקר, ראש המטה החרדי בליכוד, יעקב וידר. יפה, אתה יכול להגיד מה חשוב למתפקדי הליכוד החרדים? כי הרי לא סתם הם כנראה כן, עברו לליכוד כן, ולא כן, בעדות התורה. כן. אני מניח, תראה, אני לא מומחה גדול לענייני חרדים, אבל אני מניח שהמתפקד הליכודי החרדי איננו החרדי הממוצע. וכן חשוב לו למשל ההתנכלות, להיאבק בהתנכלות שיש למתגייסים מקרב החרדים. אני קיימתי על כך בזכות ראש המטה החרדי לא מעט דיונים בוועדת משנה לכוח אדם בצהל, בכנסת, ויש הסתה נגד החיילים החרדים, ואנחנו בהחלט רואים את המאמצים שלהם בכל זאת לשרת כגבורה, לא פחות מגבורה, ונאבקים עבורם. זה נושא למשל שמאוד מטריד את המתפקד הליכודי, אני לא בטוח שהוא החרדי, אני לא בטוח שהוא מטריד את החרדי הממוצע, נקרא לזה כך. כן, טוב, בוא נעבור לעיון ככה, עיון בבוקר בחשבון הטוויטר שלך. אתה כותב מילים מעניינות מאוד. הפרשייה הסודית שמסירה את עולם המשפט, המשטרה מתנגדת נחרצות לביטול צו איסור הפרסום. פעם, אתה כותב, המשטרה לא הייתה כל כך רגישה, כשהפרטים יחשפו תבינו כמה ריקבון פשע במערכת המשפטית ושחרון כוח מהו. טוב, אתה לא יכול לומר הרבה יותר מזה, אבל קצת יותר מזה, מה אתה יכול לספר לנו? תראה, קודם כל הנימוק המאוד מעניין ומאוד מוזר של המשטרה לעמידה העיקשת על צו איסור הפרסום בגלל רגישות הנושא. מה זאת אומרת רגישות הנושא או רגישות האובייקט? איך הם כתבו שם? אני לא מכיר כזה טיעון. אגב, עורך דין פלילי 10 שנים, הופעתי בבתי משפט, מכיר את החומר היטב. כשהמשטרה מבקשת להטיל צו איסור פרסום, זה בדרך כלל כדי למנוע שיבוש חקירה, כדי למנוע ממעורבים שנמצאים בחוץ ועכשיו שומעים מכלי התקשורת את פרטי הפרשה לשבש את החקירה. אבל לא, כאן הם אומרים בגלל הרגישות. עכשיו תראה, אני כאמור, כפי שאמרת בצדק, אינני מתכוון להפר את צו איסור הפרסום ולפרסם במה מדובר, אבל אני עומד מאחורי המילים שלי. כשהדברים יחסו, אתה חושב שיש מניעים לא עניינים בהחלטה להאריך את צו איסור הפרסום, גם עם ההתפתחויות שמתרחשות הבוקר? כן, התשובה היא כן, התשובה היא כן. ובעצם המשטרה מנסה לגונן על מערכת המשפט, בוא נקרא לילד בשמו. גורמים משפטיים, בוא נדייק, גורמים משפטיים ומערכת המשפט, הם קשורים אלה ואלה. אז אנחנו נחכה, נראה לי שלא הרבה שעות יחלפו עד שצו איסור פרסום יוסר. לא, אני רק אעדכן אותך שהפרשייה הזו מתנהלת לה כבר, אני חושב, שבועיים. כן, אבל הבוקר חלה התפתחות דרמטית שייתכן ותגרום לכך שצו איסור פרסום יהיה מיותר לגמרי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, אתמול היה הצבעה בליכוד, ראש הממשלה נתניהו מנצח בכל ההצעות שהוא ביקש, קשורות גם לשריונים שלו, גם לדחיקת המחוזות, וגם בבקשות נוספות, כמו לדוגמה השריון של חבר הכנסת נגוסה, שריון האפשרות שלו להתמודד שוב כנציג העולים. מה אתה חושב על הבחירות שהיו אתמול בליכוד, על אמירת האמון הזו בראש הממשלה?
קודם כל זה חשוב מאוד, אנחנו לקראת מערכת בחירות שאולי נראה לפי הסקרים שהולכת להיות קלה, אני בטוח שהיא לא תהיה קלה, אני בטוח שהיא תהיה קשה, והאמון הזה בראש הממשלה, העובדה שהליכוד כשמו כן הוא מלוכד, ואנחנו מפלגה חיה, נושמת, תוססת, בועטת, אבל לא בועטת בראשיה, אני חושב שלהבדיל מאחרות, כן? אני חושב שזה דבר חשוב מאוד להגיע איתו למערכת הבחירות. ההצעה בעיניי היא סבירה, היא מכניסה דם חדש, הרבה דם חדש לליכוד. צריך לזכור, עוד פעם, מתוך 30 ח"כים מכהנים בכנסת הזאת, 10 יוצאים החוצה, ואם נקבל 30 מנדטים גם בבחירות הבאות, אולי יתקבלו 40, למה אתה פסימי? אולי יתקבלו 40. אם נקבל 30 מנדטים, אז 10 חדשים, שליש סיעה, יהיו חדשים. אגב, לא כל המחוזות נדחקו. מחוז תל אביב למשל, שעליו התמודדתי בבחירות הקודמות והיה מקום 32, הפך להיות מקום 29. אז יש מחוזות שאפילו קודמו. תגיד, ממש ככה לסיום, אולי שאלה קנטרנית, אבל אני באמת שואל, תגיד, לפעמים אתה לא מסתכל על מה שקורה בוועדת מפלגת העבודה, ועד כמה כמובן שזה רע, זה היה מובן מאליו, אתה לא אומר, וואי, שם שמח, פה אנחנו די מחויבים ללכת בקבוצה אחת, אחרי המנהיג. אם השאלה היא צינית, אז הצינית התקבלה בחיוך. ממש לא, אני חושב שמה שקורה שם זה מרחץ דמים, זה מפלגה עורפת ראשיה, מפלגה שה-DNA שלה הוא קניבליזם, ואני הכי לא מתקנה בדבר הזה. והראיה שגם הציבור לא נותן אמון בשיטה הזאת הסכינאית. הציבור כן נותן אמון רחב בנו בליכוד, ואני מקווה שמתפקדי הליכוד יביאו בחמישי לשני אותי להיות חלק גם מהנבחרת הבאה, כי חייבים אוחנה בנבחרת. יאללה, יאללה אוחנה, חבר הכנסת אמיר אוחנה הליכוד, תודה. בוקר טוב. תודה לכם.